של יום זמנה כל היום מהנצח עמד שקיעתה. ואם קרא בדיעבד משעלה עמוד השחר, יצא. ואפילו אם נאנס ולא קרא את המגילה בלילה, אין לה תשלומין ביום. הוא מצווה להיות מדויק על הזמנים. לכן, מה אנחנו עושים? באים לכאן מראש לתפילת מנחה של תענית אסתר, לבושים בבגדי שבת. ומצווה להיות לבוש בפורים ובגדי שבת. השנה שזה יצא בערב שבת, אדם מראש יחשבן את עצמו עם הבגדים, איך לא יבוא לחשבון כבוד שבת, אבל שלו גם לזה גם לזה, שבגדים מיוחדים לזה, וגם מנגן ולטבול בערב פורים בצהריים, תענית אסתר, כמו שקבעים תוספת שבת, תוספת הערה של יום הבאיר של פורים. תוספת הערה של יום הבאיר, עם כל הרזין, תמירים ונעלמים שכלולים ביום הקדוש הזה. מצווה מן המובחר לקוראה ברוב עם, ולכן מבטלים תלמוד תורה לשמוע מקרא מגילה. ואפילו יש בבית המדרש 100 איש, מצווה שילכו לבית הכנסת הגדול לקוראה בציבור, שברוב העם הדרת מלך, אפילו כהנים בעבודתם, ולווים מדוכנם, ישראל מעמדם, היו מבטלים העבודה של בית המקדש, והולכים לשמוע מקרא מגילה עם הציבור, ושוב פרסומי ניסה. מכל מקום, אם יש הפרעות בבית הכנסת, שאי אפשר לו להתגבר עליהם, כתוצאה מהם אינה יכול לשמוע קריאת כל המגילה כראוי, יכול לקרותה בעשרה. הכל חייבים בקריאתה, אנשים ונשים וגרים, ולכן הנשים שאינן יכולות לבוא לבית הכנסת, לשמוע מקרא מגילה משליח ציבור, או שאינן יכולות לשמוע קריאתה היטב מפי הקורא, מפני ההפרעות שבבית הכנסת, במקום שמקים המן וחייסת בזה, חייבות לשמוע קריאתה מפי אדם הבקים בקריאתה. בחינה ברוך הזה, נשים חייבות במקרה מגילה, שאף הן היו באותו הנס. משה בן לוי היה מכנס כל אנשי ביתו וקורא לפניהם. וביונה הם מתכוון לקרותה לפני הנשים שבביתו, שהכל היו בספק. הכל החייבים לשמיעתה. ואף פי שכועצה יצא האיש ידי חובת קריאת המגילה, בקריאה שבבית הכנסת חוזר וקורא מגילה בביתו להוציא את האנשים מידי חובתן, ואין הנשים צריכות לבוא לבית הכנסת לשומעה ברוב עם. נפקא מינה מטופלת בילדים קטנים, יכולה להתחילה להקל, להישאר בבית, והבעל יקרא לה אחר כך את המגילה. ומצד שני, לא כל הבעלים בקיאים. לכן טוב שיעשו משמרות. אנחנו מה שעושים בקהילה שלנו כאן, בבית הכנסת של אמיר לארץ, עושים שתי מניינים של קריאה. בקריאה הגדולה עם הגברים יש עזרת נשים גם, וגם עושים בסביבות 9 בערב קריאה אחת לנשים, וב-10 בבוקר קריאה שנייה לנשים. מה זה נותן לנו? זה מאפשר לנו כמה דברים. א', יכולה כל אמא להתחלף או יחד עם בעלה, או עם אחת הבנות הגדולות. אז היא נמצאת בקריאה הראשונה, והבת בקריאה השנייה, או להפך, ואז הכל ממשיך להתנהל ממנוחות נעלנים. על הקוראות המגילה בבית, יוצאת אנשים צריך לברך להן בקוראות המגילה. כשם שמברכים האנשים בבית הכנסת, וכן המנהג פשוט בעיר הקודש ירושלים, וכן יש להניג בכל מקום, להפוקה מאלו שאמרו שלא יברכו. כן מברכים. מחנכים את הקטנים לשמוע מקרא מגילה, ועיין להלן סעיף A. צריך לשמוע קריאתה מפי האדם, שחייב במקרא מגילה. אבל חרש, מי זה חרש? מדבר ואינו שומע. שאינו יכול להשמיע לאוזנו, אינו חושב כל כך בר חיובה. אם כך, אף על פי שהוא צריך לקרותה, כיוון שאף הוא היה באותו הנס, מכל מקום אינו יכול להוציא את אחר מתוך הבטן. אבל מי שכבדו אוזנם ישמוע, צריך לזרוק עליו בקול רם כדי שישמע, חייב בקריאתה לכל הדעות, ומוציא האחרים ידי חובתם. גם. מי שיכול לשמוע ידי חצוצרות, זה מכשירים, אינו נקרא חרש לעניין זה, הוציא אחרי מידי חובה. חיים בזמננו שכבדי השמע, שמים סמוך לאוזני מכונת שמיעה חשמלית, השמע ידי מכונה הזאת בדיעבד, מוציא את האחרים ידי חובה. הסומה והאילם, שאינו מדבר, חייבים לשמוע מקרא מגילה מאחר. השמע מקרא מגילה דרך הטלפון או ברדיו,
אינו יוצא ידי חובתו, ואפילו כששומע על ידי שידור חי והשמע ברכות המגילה ברדיו, אינו עונה אמן. כשאולם בית הכנסת רחב מאוד, בו קהל גדול לשמוע מגילה, ומשמיעים מקרא מגילה דרך על ידי רמקול, הישבים סמוך לשליח ציבור באופן שגם אם מנתן לרמקול יכול לשמוע משליח ציבור, בין הרמקול אל המסייע לגברת כל השליח ציבור יוצאים מדי חובתן. אבל הישבים הרחוק משליח ציבור, שהם בלעדי הרמקול לא היו יכולים לשמוע את המגילה משליח ציבור, לא יצאו ידי חובתן. יפה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אם לא אדוני לעולם, אמן ואמן. Thank you.